תגיד עוד פעם משהו כזה, אני אראה בחורות. תגיד, אני לא, אני פה, אני יושב. אני יושב פה, מסתלבט עם החברים שלי, ומי שמעוניין בזין של חמור, שיתקשר אליי לטלפון 052 בי, צנזורה, לא, אל תגיד את הטלפון, מקסימום הטלפון. חמור או זין של פיל, תבואי אליי, נפנק אותך. איציק, אל תגיד אבל את השטויות האלה, סליחה, תגיד שאתה לא, זהו. אני לא. זהו. מה הולך פה? לא בא לך? תביא לי. בוא. אתה אוכל לי את הסיגר הזה, אין לי מה לעשן, אבל. אתה מבאס אותי, אין לי מה לעשן. מה יהיה לי לעשן? מה אני אקרה כל החיים? אני אביא לך. בגלל זה לא רציתי לקחת, אתה מבין? בוא, אני אתן לך. לא רציתי אפילו לצאת מפה. ישבתי לשם. זה לגילוח ממש, זה היה משהו של משהו. כן, מה אתה לא רואה? כמו תינוק. כמו תינוק. כמו תינוק. שמת את הבושם של היגואר? יגואר, כן, ממש. מתנה מאיציק, יגואר. הנה איציק. איציק לא שלנו, אה? לא. הנה הוא. המותק שלנו. איזה מותק יש לנו, איציק. יש לנו עוד מותק איציק מי... אללה, איזה תודה לאלוהים, תודה. הנה איציק. הוא מתפלל. איזה מס הכנסה, אללה. מה קרה? סתם מס הכנסה היא עושה בעיות בלהם. כן? שתב לים לא עובד, אז צריך לשלם את המס הכנסה בלהם. מידוסים. אתה דתי איציק? מה אתה אומר? לא, אני לא דתי, אני מאמין. אתה מאמין, אה? כמוני. כמוני. זה אין מה לעשות עם זה. אין מה לעשות. פשוט זה נורמלי, פשוט. פשוט, סיבה אצלנו. תגיד משהו לחבר'ה. לא, מסור מה לה. קורה כוס בטעם הפרצק מצוקה, חלבה, טהורה ויפה. לכל מי ששומע את ההודעה ויש לך כוס מתוק, תבואי לאיציק ותקבלי בקבוק בראש. איזה מסלול לזה. של הערק, של הערק עם המרטינים. מרטיני, לאומה עם האבסנט. איציק, למה אין לך אנטנה? איזה אנטנה? טלוויזיה. פה תהיה. זה עוד, מה זה אנטנה? זה עוד? כן. זה עוד. בוא נסתכל איזה ריאליטי. בוא רוצה לראות, אחי? ריאליטי, מה שאתה... ריאליטי, אחי? כן. תגיד לי מתי להפסיק, מה אתה רוצה לראות? שים ריאליטי. תגיד לי מה אתה רוצה לראות. יש משהו ברוסית אבל? יש, אני אביא לך תחנה רוסית. לא. הנה, זה רוסית, אתה רואה? לא רוסית. מה זה? לא רוסיות. לא רוסיות, רגע, אני אמצא את הרוסיות. יש פה רוסית, כמה רוסיות? יש לך פשן? לא, אין לי פשן, אחי. יש שם צחוקים קשה עם אומרים. בוא נראה סרטים מצוירים, זה יפה. מה זה? זה קרטון. קרטון, זה יפה, כן. מה, אני לא מכיר את זה. זה יפה, בוא נראה. אני אוהב זה, ארנולד. אני יכול להסתכל שעות בקרטון. קרטון, אני יכול להסתכל. תסתכל זה מסלול הזה. מה אתה לוקח? LSD, תגיד לכולנו. אני לוקח טיפות LSD חזקות מאוד, שמצטרפות את החושים ועושות קצת חזקים.